מה שלומכם, צדיקים וצדיקות? אין תלונות, תודה לאל. בסדר, אני שואל אותם. אני רוצה לאחל לכם חג שמח. ולמה שלא יהיה שמח? יכולים לשבת בבית, בחופש, לעשות בין של שבאבניקים? אבל זה משהו... יש גם מלא סדרות חדשות מחול. אבל זה חלק מהסטנק. מאיר, מאיר, זה נכון, יש להם שפע של סדרות. עכשיו גם יש נטפליקס. טוב, סיימתם? אני יכול לברך? תברך? מישהו מפריע לך לברך? בבקשה, מאיר, כי הבמה שלך, תברך. כבודו יברך. מחכים לך, תברך. טוב, ביי! אין לי כוח. מאיר, מאיר! חג שמח. חג שמח מאיתנו, מאות, ולא ממאיר.